אפשר להרוויח מתחום ההתמחות שלכם 30,000 שקל לחודש, 40,000 שקל לחודש, 50,000, 100,000. אתם בטוחים שאתם רוצים לדעת? אני מזמינה את אלה שבטוחים שהם רוצים לדעת, את הרציניים מבין בעלי העסקים שמקשיבים לי, שאכן רוצים לדעת איך מרוויחים תכלס, אפילו בהתחלה, כשנחושים ויש החלטה ברורה להרוויח כסף, איך לעשות את ה-100,000 שלכם? איך לעשות את ה-50,000 שלכם? איך באמת להרוויח כסף? כל כך הרבה אנשים פנו אליי, ביקשו לדעת את הסודות. איך הצלחתי בחברה שמנכלתי? איך אני מצליחה עכשיו? איך באמת עסקים שאני מלווה והעסק שלי בעצמי, איך מרוויחים עשרות אלפי שקלים לחודש? אני מזמינה אתכם לשידור חי, שבו אני אגלה לכם סודות. לא את כל הסודות, אבל בהחלט סודות חשובים איך להצליח להרוויח תכלס כסף הביתה מתחום ההתמחות שלכם. נתראה בשידור, הקישור להרשמה נמצא איפשהו על יד הסרטון. תמלאו פרטים כדי שנוכל לתקשר בינינו ולהיפגש בשידור.